לגבי איך לשים עוגות שכבות, איך לתמוך בהם, אז אני היום אראה לכם בדיוק איך לעשות את זה. יש שתי סוגים של מקלות. יש את המקלות העץ האלה, כמו שיפודים, ואלה זה לתמיכות ליותר משתי קומות. הם קצת יותר חזקים, אבל אנחנו היום נשתמש במקלות האלה. אז מה שעושים זה רצוי לשים מקל אחד באמצע העוגה, לקחת טוש, לצייר נקודה, להוציא את המקל, ועכשיו לחתוך את המקל. לא כדאי שהוא יעוף ככה. תודה לבעלי. ואז מכניסים בחזרה את המקל פנימה. אחרי זה צריך לשים לפחות 4 מקלות מסביב, שיהיה עוד תמיכה, ושוב עושים את אותו פעולה. עכשיו שזה לא יצא החוצה מהעוגה, שזה יישאר ממש ממש על הגובה של העוגה. יצא לי אחד בדיוק. עכשיו יש את המקלות בפנים. מה שנעשה זה נשים טיפה קרם קצפת כאן, ואז אנחנו נשים את הקומה השנייה מעל. הנה, אני לוקחת קצת קצפת, ממש טיפה, ומורחת אותה באמצע. ככה. ועכשיו אני לוקחת את הקומה השנייה שלי, שהיא עוד לא מעוצבת, פשוט מניחה אותה על העוגה. עכשיו העוגה הזאתי, השתי העוגות האלה, הן באות מעל שתי עוגות שהן כבר מוכנות כאן, שבסוף אני לוקחת את זה ללקוחה. מה שאני עושה זה אני שמה מקל אחד לאורך כל הגובה של העוגות. כל העוגות יהיו אחת על השנייה. אני לוקחת מקל אחד עם פטיש ודופקת את זה פנימה. זה צריך לחדור דרך הקרטון של כל קומה, וזה בעצם מה ששומר על יציבות. בגלל שזה 4 קומות, אני עושה לזה משלוח בשתי קופסאות שונות, אבל בדרך כלל שזה 3 קומות או פחות, אני מכניסה את המקל לפני שאני לוקחת את זה לבית של הלקוחה. וזהו, אני מקווה שנהנתם ושעזרתי לכם. תודה רבה.